אז אנחנו נכנסים עכשיו לממד האחדותי האחד. זה הממד שנוכח וקיים בכל דבר, בכל מבט, בכל דבר שאתם ממקדים עליו את הראייה שלכם, את המבט שלכם, אתם מקיימים אותו. זו בעצם הנוכחות, התודעה, ואתם מקיימים עם זה קשר, קשר של קשב. ובעולם שלנו, בגלל שיש לנו כל כך הרבה מחשבות, אז הקשר הופך להיות פחות טהור, פחות נקי, הוא מעורב עם הפרשנות שלנו, ועם דברים שאנחנו יודעים, דברים שאנחנו כבר מביאים איתנו מהעבר, ומה שאנחנו יודעים מתערבב עם החוויה הטהורה של ההווה, וזה הופך לריאקטיביות, לתגובתיות. והיום בשיעור אנחנו נעמיק את החיבור לנוכחות, ולא רק שנעמיק את החיבור לנוכחות, אני גם אלמד אתכם איך לזהות שאתם בנוכחות. כי הנוכחות לא מרגישה כמו אופוריה, היא יכולה להרגיש כמו אופוריה, או איזה דבר מיוחד, כן? להפך, הנוכחות היא מאוד ענווה, וסימן הראשון, אתם יודעים שאתם בנוכחות, זה כשאין לכם קונפליקט עם ההווה. אתם לא במיינד, אתם לא נמצאים במצב שהמיינד מתחיל להגיב לכל דבר שקורה באנטי, או שהוא רואה את ההווה כמכשול, והמכשול זאת אומרת שאם ההווה עכשיו וכל מה שקורה לי בהווה מרגיש לי תקוע ולא חי, אז ההווה הוא המכשול, כי מה שקורה לי עכשיו מפריע לי להתקדם, מפריע לי להרגיש טוב, מפריע לי ליהנות. וזה קונספט, זו התגובה למה שקורה. מה שקורה יכול להיות באמת מאכזב, כן? אני מאוד רציתי לקבל עבודה מסוימת, אני השקעתי בזה הרבה מאמץ, וקיבלתי לא, קיבלתי עוד פעם לא. אני מרגישה שכל 4 צעדים שאני עושה, אני חוזרת 10 אחורה, ואני מרגישה תקועה. אז מה זה בעצם אומר לי? זה אומר שההווה מכשול, כן? כי המיינד שלי מגיב לזה בכעס, או באכזבה, או בכאב, ויש מקום לרגשות האלה. ועם זאת, אני שוכחת שאני כבר בהווה. ואני מאבדת נוכחות למחשבה. האובדן של הנוכחות זה תמיד למחשבה, תמיד לתגובה הקשה ולהתנגדות. ועכשיו אני רוצה ללמד אתכם את המדיטציה, ניכנס למדיטציה ביחד. ובמדיטציה הזאת אנחנו נעלה את הנוכחות, וזה אומר שאתם תרגישו כיצד הריאקטיביות, התגובתיות פוחתת, והעוגן, יש לכם עוגן מאוד חזק להווה, ואחר כך אני אגיד לכם את הסימנים לכך שאתם בנוכחות, מה זה אומר. אז קודם כל, שימו לב לתנוחת הישיבה שלכם, בלי להסתכל, תסתכלו קדימה, ותישארו בעיניים פתוחות, אבל תעשו סריקה והתבוננות פנימית לגוף, איך שאתם יושבים, שימו לב. קחו רגע. תעבירו התבוננות פנימית לכפות הרגליים, איך הן מונחות, לאגן, לגב, לכפות הידיים, מבלי להסתכל עליהם, רק תרגישו אותם, תיצרו עם זה קשר.
ברגע שאתם יוצרים קשר עם הגוף שלכם, אתם קשובים אליו, אתם מקשיבים לו. רק אל תגידו לעצמכם איך הגוף שלכם מונח, אלא תעבירו התבוננות הכרתית. ותיקחו נשימה עמוקה, תמלאו את הריאות באוויר. תוציאו את האוויר לאט לאט. וכשאתם מוציאים את האוויר, אתם נשארים בעיניים פקוחות. תביטו על הסביבה שלכם כך, ברפרוף. תסתכלו בתשומת לב, אבל בלי לתייג את מה שאתם רואים. בעצם תגלו את מה שנמצא לפניכם או מסביבכם. כשאתם מעבירים את המודעות לחוש הראייה ונמצאים בנוכחות פשוטה, ותעבירו את הקשב ללב שלכם. ממש תקשיבו. אתם יודעים, זה מדהים שהלב שלכם הוא עובד. גם כשאנחנו עוסקים במחשבות, הגוף שלנו יודע להיות רק בהווה. הלב עושה את הפעולה שלו. הלב לא חושב, לא חושב במילים לפחות. הוא מרגיש הכל, הוא חווה הכל. הלב הוא מרכז אדיר של אנרגיה. שער לאינטואיציה, לטלפתיה. הוא גם כוח הנוכחות. באמת תביאו מודעות ללב, תרגישו אותו, תחושו אותו. תנשמו עמוק. ותנו ללב שלכם לשחרר כל מתח, כל אחיזה, כל ריאקטיביות או תגובה. גם דבר מדהים שאתם יודעים איפה הלב שלכם נמצא מבלי להסתכל או לספר. ויש לנו קשר הכרתי, תודעתי עם הלב. הלב קשוב לתודעה. והלב והמוח עובדים בסינכרון ביחד עם התודעה. ובזמן שאתם מקשיבים ללב, שימו את ההתייחסות שלכם לשקט, להווה, לרגע הזה. זאת נקודת ההתחלה. ומכאן הנוכחות שלנו מתגברת, מתחזקת. זה לאו דווקא שאנחנו נרגיש כשהנוכחות מתגברת איזושהי תחושה של אופוריה או
וואו, כן. אנחנו כן נרגיש יותר רגועים, נינוחים, מאוזנים. אולי תרגישו שיש אנרגיה שנכנסת ואתם חווים יותר ערנות. והמיינד שקט. הוא לא ריאקטיבי. הוא משתווה ללב, הוא משתווה לגוף. המוח לא מנסה לנהל את הגוף, לנהל את המצב. הוא נינוח, והתגובתיות פוחתת. זה כמו מסאז' לגוף. כשהמוח רגוע, הגוף מתעורר. כשהמיינד מפסיק לפטפט, הגוף מתעורר, הוא מתעורר ונושם. כאילו כל תא בגוף שלכם נושם עכשיו, ויש לכם עוגן, עוגן להווה. והתודעה לא מיטלטלת אחרי מחשבותיה. שום דבר לא מעיק, מציק, מפחיד, מפריע. אז תקשיבו לשקט. ואם עוברת לכם מחשבה בראש, תתבוננו בה, תתבוננו עליה. זה בסדר. אין הפרעות בהווה, וההווה הוא לא מכשול לרגע הזה, כי הרגע הזה קורה ממילא. אנחנו לא יכולים להעלות את התדר שלנו עם המיינד, כי המיינד הוא זה שמוריד לנו את התדר. ומה זה תדר נמוך? זו תודעה שהולכת אחרי כל מחשבה, היא מאמינה לכל תוכן שעובר לה בראש, והיא גם מאשימה את עצמה על זה. היא אומרת, את לא מספיק נוכחת, את לא מספיק מודעת. ולמה מזמן אמת אני לא יכולה ליישם את כל הרעיונות הנפלאים שאני קוראת בספרים? אז אני נוטעת את עצמי בהווה, אתם נוטעים את עצמכם בהווה, כי רק כך אפשר להגביר את התדר של הנוכחות. וזה אומר שאני מפחיתה את הריאקטיביות, וזה אומר שבזמן שאני מדברת, תהיו קשובים לעצמכם, לגוף שלכם, למחשבות שעוברות, להתנגדויות. אולי תרצו לעזוב את השיעור, אז אל תעזבו. אל תלכו אחרי המיינד, אלא תהיו פה, ממש כאן. כי באמת אין לנו בחיים הזדמנויות לשים לב להווה. זה נכון, כשאנחנו יוצאים לטבע, כשאנחנו מתבוננים על פרח, כשאנחנו מסתכלים על השמיים, אנחנו יכולים להרגיש יותר נוכחים, יותר מקורקעים למציאות, אבל מיד חוזרת מחשבה, מיד עולה דאגה, מיד נראה כאילו הנוכחות נמצאת כל הזמן בקונפליקט עם החיים, בזמן שהנוכחות, ההווה, הוא החיים. אז מי שנמצא בקונפליקט עם החיים זו המחשבה, זה אפילו לא אנחנו, זה ההרגל. זה הרגל לברוח לעוד ריגוש או לעוד עניין, לעוד דרמה, לינוק מעוד איזה אקשן שמגיע מהתקשורת. ואנחנו, התודעה, טובעת בים של מידע ואינפורמציה, לא מאפשרת לגוף להיות בסינכרון עם הלב, עם ההווה. עם המיינד, כל הזמן דואגת שהכל יהיה בסדר, שיישמע טוב, שייראה טוב,
שזה יעבור טוב, שנצליח, שיצליח. כן, אנחנו כל הזמן בתדר הזה של העשייה, של הדוינג. תראו איך העצים נחים בשלווה, נטועים על מקומם ומקרינים איזושהי תודעה, לא תודעה שלנו. והם מרגיעים אותנו, העצים מרגיעים אותנו. והרוגע זה סימן לנוכחות. ברגע שאני נכנסת ואני מקבלת אנרגיה שמרפה את כל המתחים, את כל כאבי הלב והנפש, את כל הדאגות, ופתאום יש לי רווח, מרחב, נשימה, מרחב מחשבה, אני לא חושבת יותר. אני פשוט מקבלת אור, אני מקבלת את המרחב הזה. ואני סוף סוף מרגישה שהגוף בהרמוניה עם הלב, עם מחשבה, הכל בהיר יותר, חי יותר, ואני לא במאמץ. אני אומרת, זה הטבע עשה את זה, זה הכוח של העצים. ולמעשה מה שהטבע עשה הוא עורר את כוח הנוכחות שכבר קיימת בי, בכם, כך שאתם שמים לב כשאתם נכנסים לחורשה, ליער, זה סימן שכוח הנוכחות שלכם עולה כשאתם רגועים ולא במתח. כלומר, משהו קורה בכם ולכן, בתוככם, האנרגיה שלכם עולה, התדר שלכם מתחזק. אז אנחנו צריכים טריגר חיצוני, שער, נכון שהטבע והשקט זה שער מדהים. ולכן קראתי לקורס הזה, קורס שירת העצים, כי אנחנו לומדים מהעצים, אנחנו לומדים מהפרחים, אנחנו לומדים מהטבע, אנחנו הטבע. העץ לא נמצא בריאקטיביות כי הוא נטוע בהווה, הוא לא תגובתי, הוא לא כועס עלינו שאנחנו קורעים ממנו עלים וענפים, לוקחים ממנו את הפירות. והעצים כן נמצאים במצוקה, יש חוקרים שמצמידים רמקולים לעצים, לצמחים, הם יכולים לשמוע אותם, כמו טיקטוקים כאלה, אם חסר להם מים, או כשהם חולים, הם מעבירים מסרים דרך קול, נקישות והפצה של חומרים כימיים לאוויר, או דרך השורשים שלהם לאדמה. הם מתקשרים אחד עם השני, זה מדהים. אבל העץ מאוד איטי, לוקח לו זמן לצמוח. ולהוציא פירות ועלים ופרחים, הוא גם מחזורי. ואותו כוח ואותה חוכמה שמוציאה את הפרי מהעץ, קיימת בנו. ואם הנוכחות לא הייתה קיימת בנו, לא היינו מגיבים לנוכחות של העץ, להשפעה ולהשראה שקיימת בטבע. אז אני מקווה שכוח הנוכחות שלכם עולה, ואתם כן במדיטציה כשאני מדברת. אני מדברת מתוך נוכחות, אני לא מתכננת מה שאני אומרת. זה משפטים שיוצאים מהפה שלי כרגע, מפתיעים אותי גם כן, כמו שהם מפתיעים אתכם. ומה שאני מלמדת בקורס זה באמת להיות פחות בריאקטיביות, בתגובתיות, פחות להיות בקופצנות, בתדר כזה של פרשנות ומענה ותגובה לכל דבר, ולהחיות, להגביר את הנוכחות שלכם ולהקרין אותה לכוח של השראה. אנחנו נלמד הרבה מדיטציות בקורס, מדיטציות שמעגנות אתכם להווה,
לגוף שלכם, לא ולא למחשבות, אתם לא תפעילו את החשיבה תהיו בהלם כמוני, כן, הרבה פעמים, מהאופן שהתודעה משתמשת בדמיון שלכם, במיינד, במוח ובחשיבה, כן? אתם תהיו פחות בחשיבה תדרית נמוכה, ריאקטיבית, שמגיעה מהשכל, מהמיינד, ויותר בחשיבה הכרתית, תודעתית, השראתית. וזה גם ישפיע על האופן שאתם מתמודדים עם בעיות, קשיים ואתגרים. כי הרבה פעמים כשיש מצבים של תקיעות בחיים או קשיים, זה קריאה מהיקום לשינוי. וככה אני רואה את זה, אני רואה את הקושי כסימן לשינוי. זאת אומרת, הקושי, אם הייתי רגילה לעשות דברים בצורה מסוימת, בדרך מסוימת, ופתאום זה לא עובד, ואני קוראת לזה קושי. אם פעם הייתי עושה X ו-Y, וזה הכל היה זורם ובסדר, היום אני עושה את אותו דבר וזה לא עובד. ואז אני אומרת, וואו, זה קשה, למי הקשה, מה קורה כאן? אז במקום להיות ריאקטיבית ולהרגיש שאני איבדתי את זה ולתלות את זה בכל מיני דברים כמו עין הרע, או כן, סיפורים שהמיינד מספר, אני שומעת, אני לא שומעת את התסכול, אני שומעת את הקריאה של היקום שאומר לי, תהיי נוכחת, כי הקושי הזה זה סימן לשינוי. אז בואי תגלי את השינוי, ואני אדבר על זה מחר, בשיעור השני, איך להפסיק להיות במצב של חיפוש ולהתחיל להיות במצב של גילוי. ואתם כבר תרגישו את הלב שלכם, במקום שהוא מתכווץ אנרגטית, בגלל שהמיינד ריאקטיבי ואומר, לא, זה לא יכול להיות, אין מצב כזה, זה לא, אני לא מוכנה. למה זה כל כך קשה? למה דברים, למה הכל תקוע? להבנה, התובנה שזה קריאה לשינוי. אז איך אני אביא את עצמי מתגובתיות לנוכחות? ממצב שאני מרגישה שהכל הולך נגדי, בעצם ההבנה שהכל הולך בעדי, כי אני נוכחת, ברגע שאני עוברת מתגובתיות לנוכחות, הכל כבר הולך בעדי, כי אני כבר בנוכחות, אני לא בהתנגדות. אני בתקשורת. בואו תעמיקו נשימה. תסירו דאגה מלבכם. וממילא העתיד שכל כך מדאיג, לא קורה עכשיו. זה לא משהו שקורה ברגע זה. מה שקורה ברגע זה, זה שאתם פה עם הגוף שלכם על כיסא בבית שלכם. וזה כל מה שקורה. מקשיבים לשיעור, מקשיבים לגוף שלכם, לאנרגיה, לנוכחות. ואולי, אני אשמח, ואולי קצב החשיבה שלכם פוחת. ואתם יותר בתקשורת ופחות הולכים אחרי כל מחשבה. מרגישים יותר אנרגיה של רוגע ונועם. וגם סימן שהנוכחות עולה. והנשימה מתרחבת ומגיעה לכל תא ותא בגוף. וזה מדהים. ו...
תקשיבו לשקט. ושימו לב להשפעה של השקט על הגוף. אם יש פחות רעש, פחות צורך לרוץ לרגע יותר מעניין מהשיעור הזה. לקרוא איזה טקסט מעניין שמישהו שלח לי, מישהו השאיר לי הודעה, אני מתה לקרוא מה. זו התנועה, המשיכה הזאת של של המיינד. הפיתוי להושיט את היד לטלפון בבוקר, במקום להתרווח בהווה, בגוף. כל כך הרבה אנרגיה של נוכחות הולכת למילים. למילים שאנשים משאירים לנו בהודעות טקסטים, למילים שמשאירים לנו שאנחנו קוראים בפייסבוק, ולמילים שאנחנו שומעים בחדשות ובתקשורת. ואנחנו מורידים את התדר נמוך ונשארים מכורים למילים. כי המילים בשבילנו זה האירועים, זה מה שקורה, לא ההווה, אלא המסר שאני קוראת, ההודעה שאני קוראת מהחברה, והפוסט שאני קוראת או כותבת בפייסבוק, או השיחה עם חברה, עם... כן, כל השיחות האלה והמילים האלה, ואנחנו בתוך המחשבות שלנו והתגובות, אנחנו קוראים לזה מציאות. וזה באמת הופך להיות המציאות שלנו. האנרגיה, הכוח שרוכש מתחת למילים, אנחנו כמעט לא מרגישים אותה. ואז מתחילות כל מיני תופעות, והגוף מציק לנו, יש לנו כאבים ו... חרדות ועייפויות ודיכאון. אנחנו מרגישים חוסר מנוחה ולחץ מתמיד. במקום להרגיש בנוח בבית, בגוף שלנו, בהווה, ברגע הזה, ההווה זה הבית שלנו. אנחנו משייכים למציאות את הבעיה, כן? להווה את הבעיה. אנחנו אומרים, זה בגלל המצב, זה בגלל מה שקורה, מה את לא רואה מה קורה, איך את יכולה לא להגיב? אז מה שהופך להיות בתקשורת זה מה שקורה, אבל מה שקורה עכשיו באמת זוכה להתעלמות מוחלטת. מה שקורה בגוף שלי, מה שקורה ללב שלי, מה שקורה לאנרגיה, מה שבאמת קורה מסביבי עכשיו. שלא מצריך מחשבה או חשיבה, כן? מה שקורה באמת עכשיו. בואו תשאלו את עצמכם, ואל תענו לשאלה, כן, תשאירו אותה. תיתנו לה להתמיר את החוויה שלכם. שאלו מה קורה איתי עכשיו. ואל תענו, תקשיבו לנשימה, תגלו את זה. נדבר על זה מחר הרבה, על העניין של הגילוי. מה קורה איתי עכשיו? מה? פה אני נמצא, נמצאת. איזה דחף מתעורר בי עכשיו? אם יש לי דחף לעזוב את השיעור, ללכת למקום אחר, האם אני מאוד רגועה? האם יש משהו שמטריד אותי, מציק לי? שימו לב שכל מה שמטריד אתכם לא קשור למה שקורה עכשיו, אלא למה שעובר לכם במוח, בראש, או בגוף כרגש, כתנועה רגשית. וכל זה מעבר מתגובתיות לנוכחות, מעלה את כוח ההתייחסות שלכם
אתם כתודעה שצופה על עצמכם, על האדם. זה אומר שאתם לא מנותקים, אתם לא פסיביים כשאתם מתבוננים על עצמכם. אתם מאוד מאוד אקטיביים, אבל לא במובן של אקטיביות, של עשייה, של תוכן, אלא אקטיביים במובן של האנרגיה. האנרגיה של הנוכחות עולה, כן? התודעה האקטיבית היא, אתם יכולים להרגיש את העוגן. זה במקום המחשבות, זה במקום הריאקטיביות, יש נוכחות. וגם אם קורה משהו, גם אם אתם מרגישים פתאום איזה לחץ או כאב שמופיע, במקום להגיב ולהגיד, אוי, מה קורה לי עכשיו? להסתכל על זה, עצם ההסתכלות, ההתבוננות היא אקטיביות, כי זה לא שאתם בקומה ואתם מסתכלים. אנחנו רגילים להתייחס להתבוננות כמשהו מאוד פסיבי. אני צופה מהצד, אני מסתכלת מהצד, כך מפחיד אותנו השקט, כי השקט משעמם. אבל קל, וזה כיף ונעים להיות במרחב של השקט החי, כשהמיינד רגוע, כשהמיינד רגוע, הנוכחות עולה. והרבה מהתגובתיות, הריאקטיביות, התגובתיות שלוקחת את האנרגיה, מורידה את הנוכחות שלנו, באה מתוך תכנים שיש לנו במוח, כל מיני אמונות. אמונות ומחשבות. ואני אדבר קצת, כי אנחנו נדבר על זה הרבה ובהרחבה על בקורס, מה זה אומר כשאני מרגישה תקועה? זאת אומרת שהמוח שלי, המן שלי אומר, כן, הוא רוצה משהו, כן, יש רצון גלוי, רצון שאני אומרת אותו, מבטאת אותו, כותבת את הרצון הזה, פועלת למען הרצון, ויש את התוצאות. זה שני זרמים סותרים. מצד אחד, אני פועלת ועושה הרבה דברים בשביל לקדם, מצד שני לא קורה כלום, לא קורה במידת ההשקעה שלי. ואם זה בכל תחום שאני מעוניינת או רוצה ששם תהיה לי התקדמות ממשית, משמעותית, אם אני רוצה להיות בזוגיות, או שאני רוצה לצאת ממערכת יחסים שאני תקועה בה, שלא טוב לי שם, או שאני רוצה מערכת יחסים, לא רוצה להיות לבד יותר, או שאני נמצאת באיזשהו מקום, שלב בחיים שלי שאני ממש לא מרוצה, עבודה שאני לא מרוצה ממנה, ואני רוצה לעבור לעבודה אחרת, ולא מוצאת את הכוחות לעשות ממש לחולל שינוי. נראה שהיקום זה תמיד לא הזמן הנכון, והיקום לא מאפשר לי את זה. ומה באמת קורה פה? והנוכחות יכולה לתת לי, כן, כשאני לא בריאקטיביות, כשאני לא בתגובתיות, הנוכחות יכולה להעניק לי, לתת לי גילויים, דברים שאני לא אראה אליהם.
כל מיני דברים שקיימים בתת מודע. ואלו הרצונות האמיתיים שלי, שאני לא, אין לי אפילו דרך לבטא אותם או לגשת אליהם, זה זרמים מנוגדים לרצון הגלוי. אמנם אני אומרת שאני רוצה לצאת מהקשר הזה, או אני אומרת שאני רוצה זוגיות, אני אומרת שאני רוצה משהו שהוא נראה לי בר השגה, אבל הוא לא קורה. והרבה פעמים זימון מודע זה גילוי והסרה של אותם רצונות סמויים, רצונות מנוגדים סמויים. וניקח דוגמה, אני רוצה לעזוב את מערכת היחסים, אבל יש שם רצון סמוי כן להישאר, כי נוח שם. כן, אחת הדוגמאות. יש שם פחד לעזוב קשר ולהיות לבד. ואני הולכת ומתחילה לברר את הרצונות האלה, ואולי חלקם אני מודעת אליהם. ואז כשאני, ככל שאני מעמיקה נוכחות, אני מגלה שבעצם יש משהו אחר שאני רוצה. ועד שאני לא אגע בו, אני לא יכולה לממש את הצעד הזה. ומה זה הרצון הזה? זה תהליך לגלות אותו. למה אני עדיין רוצה להיות בזוגיות הזאת? אני אומרת, לא, אני לא רוצה. או אני לא רוצה להיות לבד, אז למה אני כן לבד? כלומר, נתתי פה שתי דוגמאות הפוכות. ככל שאתם תלמדו להיות פחות בהתנגדות למצב הזה, הנוכחות, תדר הנוכחות יתגבר, אתם תרגישו יותר נינוחים בהווה, וזה יאפשר לכם לגלות דברים שאפילו לא עלו על דעתכן, גם אם אתם עשיתם עבודה מאוד עמוקה ואתם יודעים הרבה דברים כקונספט, יודעים אותם כקונספט, אבל לא ממש. זה לא ממש חי עוד בתוככם, אתם לא ממש חווים את זה כאמת. אנחנו יכולים לחוות הרבה רעיונות ולהתרשם מרעיונות, זה עדיין לא חי בנו, בתוכנו, בגוף שלנו, בתאים שלנו כאמת. בואו תחזור לגוף, כי אנחנו עדיין במדיטציה, גם כשאני מדברת. אבל המדיטציה היא תשומת לב לנוכחות שלכם ולרצון שלכם. והרצון שלכם כרגע הוא מאוד פשוט, להיות פה בהווה. ולהיות פחות תגובתיים, כן? שהמיינד לא ישלוט בתנועה של התודעה. התודעה יש לה תנועה, יש לה זרימה. והיא זורמת לאן שהיא מבקשים אותה, אוקיי? אז המיינד שלנו כל הזמן מבקש את התודעה, הוא כל הזמן אומר, אבל תראי מה קורה, זה לא בסדר. נורא משעמם לי, אני חייבת משהו, חייבת איזה אקשן. לא יודעת, אני לא מתחברת כל כך למה שהיא אומרת. לא מסתדר לי. ואני כן רוצה שתקשיבו לזה, תקשיבו לכל מה שעולה לכם. כי זה ההווה, זה החיים, זאת התנועה של התודעה. תודעה, יש תנועה בספרות שקוראים לה זרם התודעה, וזה יותר זרם המחשבה, כי זה פשוט כל תוכן, כל מלל שעלה, הם כתבו את זה. וזרם התודעה הוא הרבה יותר עמוק. זה הזרם שלנו, זה הזרם של המהות, זה הזרם של השורש. והשורש נח, הוא לא זורם. כמו העץ, ובעצים יש זרימה. הם משתרשים לעומק,
משתעפים הצידה ולמעלה, ויש גם זרימה בתוכם. ובקורס שירת העצים אנחנו נדבר הרבה על הזרימה הפנימית של הגוף שלנו, הגוף האנרגטי, הגוף ההכרתי, התודעתי, אז מה שלומכם? תשאלו את זה, מה שלומי? תגידו שלום לתודעה שלכם. לנשמה היפה שלכם, פשוט תכירו באני העמוק. בחלק האלוהי שלכם, שהוא אתם. ולא משנה איך שתקראו לזה, התבונה, האני העליון, האני העמוק. בעצם זה שאתם מפנים תשומת לב לרובד הזה, לרובד שהוא המהותי, השורשי, היסודי, אתם מתחילים לזרום כתודעה ולא לענות לכל נדנוד של המיינד ההישרדותי. בשקט יש את הרווחה, בשקט יש את התבונה, בשקט יש את הרפואה, בשקט יש את ההתמרה, בשקט יש אותנו. וזה לא אומר שאנחנו שותקים ופסיביים. בשקט יש את הדיוק. יש את התמורה, והתמורה היא מיידית, אתם כבר מרגישים רגועים בגוף. והתקופה היא לא פשוטה בכלל. היא לא פשוטה כי אנשים מאוד לא רגועים יוצרים את המציאות, אנשים מאוד לא מודעים, נותנים דרור לכל אמונה ולכל מחשבה והם הופכים אותה לפעולה והם יוצרים את המציאות ופעולה מאוד אלימה. ודורסני. ואנחנו, אלו שמתעוררים ונוכחים, עדיין לא יודעים איך להגן את הנוכחות ולהתחיל להשפיע. ולהדהד מתוך, ולעשות פעולות. קודם כל, בתוך המרחב שלנו, בתוך הגוף שלנו, כדי להביא את עצמנו לתדר גבוה יותר, לנוכחות היא לא חיפוש. היא ממש גילוי. היא מתגלה לנו. והסימנים לכך שאנחנו נוכחים הם די מדהימים. אחד הסימנים זה בהירות מחשבתית. אז הסימן המהותי הראשון שכוח הנוכחות שלכם הולך, אתם תזהו את זה, זה שאתם רגועים. המיינד רגוע, אתם לא מוטרדים יותר, דברים לא מטרידים אתכם. אתם עדיין יכולים לחשוב על מה שאתם צריכים לעשות, איך אם יש לכם תוכניות, אתם צריכים להתמקד ביישום, בהגשמה, בהתהוות. אבל החשיבה תהיה הרבה יותר הרמונית עם הגוף. לא יהיה במטענים של חרדה, של כעס, של דאגה, של מה יהיה, של עתיד. אז החשיבה בהירה כי הגוף בהיר, הגוף רגוע. המחשבה רגועה זו מחשבה בהירה. וכשאתם מביאים את ה... מודעות, אתם אומרים לעצמכם, רגע, איך יכול להיות ש...
הכל זורם, הכל מסתדר הרבה יותר טוב ממה שחשבתי, וזה סימן שכוח הנוכחות שלכם עולה. וקרה לי משהו, קרה לי נס שאני לא יכולה איך בכלל להסביר אותו, שהעברתי שיעור ביום חמישי שעבר, שיעור פתוח, ונכנסתי לאתר ואתה בעיה, ואתה בעיה קריטית שאני לא יכולתי, לא ידעתי אפילו מאיפה להתחיל לפתור אותה. אז כמובן שנכנסתי לעמוד התמיכה, ונבהלתי מכמות המידע, הלכתי לאיבוד שם בטקסטים, במלל, וכמובן שאיבדתי ריכוז, ישר כל כך רץ לי מול העיניים, נראה לי כמו ג'יבריש, כמו סינית, למרות שזה היה באנגלית. אז אמרתי, במקום להתחיל לחפש, קודם כל לחפש מה ההגדרה של הבעיה, כי אני לא ידעתי מה ההגדרה של הבעיה. אז אמרתי, אוי, עכשיו אני אתקשר לתמיכה, ואני לא יודעת מה לעשות. ואז אמרתי, תהיי באפס נוכח, באפס ריאקטיביות, ותיכנסי לנוכחות, פשוט. בשקט מוחלט. ומיד עלתה הנוכחות שלי, כי אני נכנסת לדממה מחשבתית, אז מיד הנוכחות עולה. לא עשיתי כלום, פשוט הרצתי את הטקסטים והעיניים שלי נפלו על איזושהי שורה של קודים עם טקסט והסבר. שמעתי, זה את רק צריכה להעתיק ולהדביק, זה הכל. זה היה כל כך פשוט. זה לקח תוך שניות. הבעיה באתר נפתרה. עכשיו למה? כי אני הייתי במצב הכרתי ותודעתי של שקט מוחלט. לא עברה לי שום מחשבה בראש. שום, אני לא אצא מזה, ועכשיו להתקשר לתמיכה ולחכות עוד איזה שעה, ואני צריכה שהאתר יעבוד, כי אני צריכה להעלות את השיעור, ומה יהיה, וזה מה שקורה לנו, כשאתם יכולים להיות בהתבוננות, שאתם נכנסים לתגובתיות. וכשהייתי בנוכחות, מה זה נוכחות? אפס. אפס מחשבה, שום מחשבה ריאקטיבית, שום. אני בהיתי במסך, הרצתי, ואז נעצר. התקלתי על הקוד, ראיתי שם טקסט, מילים. זה נראה לי בסדר. ועשיתי את העדכון שהייתי צריכה לעשות. נפתר. כלומר, מוח מיינד שלנו מסבך את העניינים. הוא מסבך את העניינים בכל מיני דאגות ותיאוריות, תיאוריות שהוא חושב שזה נכון. כי אני לא מבינה במחשבים, אנחנו לא מבינים בהרבה דברים, אז זה נראה לנו נורא מורכב ומסובך, כשהפתרון נמצא מתחת לאף, הוא מאוד פשוט. אבל לגשת, לאפשר לעצמנו להיות בנוכחות ובדממה הזאת, זה משהו שאנחנו צריכים לתרגל וללמוד. וזאת הסיבה שאני פשוט פתחתי, כן? פתחתי את השיעור הזה. וגם הסיבה שאני פותחת את הקורס, קורס שירת העצים, ועושה את המרכז להתעוררות תודעתית. כי אנחנו יותר מדי מנוהלים על ידי הרגל. וזה הרגל של אלפי שנים. איך אנחנו יכולים פתאום להתחיל להתרגל, לסמוך על התודעה? מאיפה אפשר, מאיפה נתחיל? אנחנו מתחילים מהשקט. ותשומת לב לריאקטיביות, ולא שיפוטיות על הריאקטיביות, כי זה גם המיינד. אנחנו לאט לאט, מיום ליום, בונים את הדממה הזאת בתוכנו.
בונים את היכולת לגשת לדממה הזו ולקבל ממנה מידע, לזרום עם התודעה ולא לזרום עם כל מחשבה תגובתית. במקום לראות את המציאות כבעיה ואת הקושי כבעיה, לראות את זה כהזדמנות לשינוי האופן שאנחנו מתמודדים עם האתגרים והקשיים שלנו. אם אני מתמודדת עם קושי מתוך נוכחות, זה אחרת לגמרי. וככה אני מתמודדת עם הכאבים, עם כאבי הלב, עם כאבי הגוף, עם מצבים תקועים. ומחר בשיעור אני מדבר על זה הרבה, על רצונות סותרים מול רצונות גלויים, הרצונות שנסתרים בתת מודע, ואיך לחשוף את המידע הזה. ונדבר על הגישה לעומק, לעומק הדממה. ומה קורה לנו כשאנחנו יותר בדממה של המים ופחות בתגובתיות? כמה כוח אנחנו מקבלים פתאום? ולמה לא צריך לחפש, להיות seekers, מחפשים? אז איך לעבור ממצב של חיפוש לתדר של גילוי? מתדר של חיפוש לתדר של גילוי, איך? איך עושים את זה? אז אני אדבר מחר בשיעור. אם אתם רוצים להצטרף לקורס, יש לכם שאלות, ותכתבו לי למטה בתגובות, אני אשלח לכם את הכישורים. הקורס מתחיל ב-21 למאי. קורס נפלא. הוא מחבר אותנו לכוח שכבר קיים בנו, מבלי שנחפש אותו, מבלי שנהיה תלויים, לפתח תלות בחוץ, כן? בטבע, בשקט החיצוני. אני צריכה ללכת למקום שקט כדי להירגע. אלא אנחנו נמצא את זה בתוכנו, בתוך האור. האור הזה שכל כך מחכה לנו, שנתייחס אליו, האור שלנו, החוכמה שלנו. הרוחניות היא לא דבר מורכב. היא לא בשמיים, היא פה, היא בלב שלנו, היא בגוף שלנו, בתאים שלנו, בהווה, באוויר שאנחנו נושמים. היא לא באיזה אותות ומופתים וישויות ומרכבות, היא פה, היא ממש בשקט. זה לא אומר שהם לא קיימים, אבל הכל שווה, כל הממדים שווים. זאת אומרת, כשאנחנו שווים, כשאנחנו לא נותנים ערך למשהו יותר, אז המים עושה את זה. ואז אני אומרת, וואו, איזה... ולהיות בהערה זה כל כך מדהים, יותר מדהים מאשר להיות בהווה, כן? ואני כל הזמן אחפש את זה, אני אחפש את הרגע הזה שהיה לי פעם במדיטציה, שזה היה כל כך, הכל היה יפה ומחובר, ואני בורחת שוב מההווה. זה לא וואו, זה וואו, כן, אבל... זה מאוד פשוט, מאוד מעוגן. וחי ונושם. זו הנשימה, זו הנשמה שבנשימה. ואנחנו רק אלו שמרוויחים מהכוח הזה. אנחנו מרוויחים כי אנחנו לא מחפשים אותו יותר. אנחנו לא משקיעים את המאמץ המנטלי לקבל אותו מבחוץ, אלא אנחנו מגלים אותו מתוכנו. וכדי להגיע לתדר של גילוי, צריך להפחית את הרגל להגיב, להיות ריאקטיביים, לקפוץ מחשבתית לכל
על כל דבר, ולמצוא את הסנטר, כלומר לגלות את הסנטר, להביא את עצמנו, לתת לסנטר, למרכז, לריכוז הזה, לגדול. תודה שהייתם איתי, אוהבת אתכם, ונתראה מחר, באותה שעה. תודה רבה. תודה רבה. אוהבת תודה. אותך. תודה רבה.